אהלן חברים, מה המצב? שמי טוליק, אני אחד הבעלים של דירה AI. אם אתם כרגע פה ואתם בעצם משאירים פרטים, כמה מילים על השירות המיוחד הזה שלנו. בפיתוח של המוצר שלנו דירה AI, שהוא שולח התראות על דירות מיד 2, ממדלן, פייסבוק, קבוצות, מרקטפלייס. אז זיהינו משהו שאנחנו יודעים לעשות מתוך הטכנולוגיה שפיתחנו, ולפי מילות מפתח בעצם לשלוח התראות מדויקות לאנשים שצריכים את זה. לדוגמה, אם אתה מתווך בירושלים, אתה רוצה לדעת שמישהו מחפש דירה בירושלים. הדירה בירושלים שמתאימה ל-XYZ. כל מילות מפתח שאתם יודעים שאתם יכולים בעצם לקנות לאנשים ובעצם להציע להם את השירותים שלכם. ומה שהיתרון הגדול פה, שאתם לא צריכים לחפש את זה, זה מגיע לכם בטלגרם בפוש נוטיפיקיישן בזמן אמת. אתם יכולים לפנות ראשונים וגם לענות לפוסט ראשונים. עכשיו, השירות הזה הולך להיות כמה מאות שקלים בהמשך. כרגע אנחנו פותחים את זה בסוג של פיילוט, ממש במחיר היכרות שיתחיל מ-129 שקל לחודש, שיכלול 25 קבוצות ו-25 מילות מפתח. אפשר להוסיף עוד קבוצות ועוד מילות מפתח בהמשך, שתראו שזה מתאים לכם. וזה הכל. תשאירו פה פרטים, מה התחום שלכם, שם, טלפון, מה שיש פה כרגע. אנחנו עושים את זה כרגע ל10 ראשונים, לראות שזה עובד, שהכל פיקס, לקבל מכם פידבקים מה הוא צריך לעשות. ואם זה עוד מצוין, אתם תשאירו במחירים האלו, וכמובן אנחנו נפתח את זה למחירה לציבור הרחב, מה שנקרא, של בעלי המקצוע. אם אתם לא מתווכים, גם תשאירו פרטים מי אתם. אנחנו צריכים מסה של פוסטים באותו תחום כדי בעצם לשאוב את המילות מפתח. לדוגמה, אם אתם בתחום שאין הרבה פוסטים, אז זה לא רלוונטי. אבל דירות, רכבים, דרושים, תחומים סופר רלוונטיים, וכנראה שעוד תחומים שלא חשבנו עליהם. זה הכל. תשאירו פרטים, אנחנו נחזור אליכם, נשאר לכם לינק, תצטרפו ותתחילו לקבל במיידי את ההתראות. לא צריך אפילו לשם, כל השנה בצד שלנו. יאללה ביי.